תתביישו לכם. צריכים פשוט להתבייש. תתביישו לכם. באים ומחייכים. אתם תשמעו משפחת חג'אז' אתם תירדו עוד. אנחנו לא נעזוב אתכם. 20 שנה אני לא אעזוב אתכם. תתביישו לכם, הם לבוא ומחייכים. והעורכי דין האלה, המוקד להגנת הפרט והעורכי דין שלהם, אני אומר לכם, הדם של הילדה שלי על הידיים שלהם, הם מונעים הרתעה בישראל בזכות הכספים שמקבלים מהקרן לישראל חדשה, בזכות מדינות אירופה, האום, גרמניה. גרמניה כאילו כלום לא השתנה ב-70 שנה האחרונות, עדיין משלמת על רצח של יהודים, מממנת פה רצח של יהודים. בזה שהם מונעים הרתעה ועוצרים את כל המשפטים פה, הם גורמים לפיגוע הבא, וראינו עוד פיגועים אחרי הפיגוע של הילדה שלנו. אני אומר לכם, עורכי דין האלה שהם אוכלים, נותנים לילד שלהם בבוקר קורנפלקס, יש להם בתוך הקורנפלקס את הדם של הילדה שלי, הם קונים סמלה, יש שם, זה בכסף של הרצח של הילדה שלי, הם מקבלים מאות אלפי, עשרות אלפי שקלים פה. זה הכל, יש פה תעשייה של רצח של יהודים וישראלים, והעם שותק, פשוט בושה. כמו שהמדינה תהפוך את האזרחים, יהפכו את המדינה, הם פה מתפלפלים, אם יש לשר הפנים מותר לו או לא מותר לו סמכות. מה זה השטויות האלה? יש לו סמכות והוא יכול לזרוק אותם, וזה העונש שהכי מפחיד אותם, שלילת תושבות, אי תקציבים ביטוח לאומי, זה הכי מפחיד אותם, וזה המניעה הכי טובה. רוצים למנוע פיגועים אחרים? זה הדבר הכי חזק, מזה הם מפחדים הכי הרבה. למה הם נלחמים לבוא לפה, איחוד משפחות? למה הם לא מתאחדים בעזה, ביהודה ושומרון, רק בישראל? מה קרה? אנחנו הרי שונאים, אנחנו קניבלים, אנחנו לא יודע מה, אנחנו חזירים, אנחנו לא יודע מה. למה הם באים לפה? שילכו לעזה, שילכו. יש פה ארץ זבת חלב ודבש, והם באים שופכים רעל, רוצים רק לרצוח אותנו, לשחוט אותנו. פשוט אני לפעמים, יש ימים שאני קם בבוקר ואני מת על המדינה הזאת, אני פשוט מתבייש. אני מבקש מנתניהו, אני מבקש משר הפנים, תקומו על הרגליים שלכם, צריך לעשות חוק חדש, תעשו חוק שאפשר לשלול תושבות. כל הזמן יש פה פלפולים על אם מותר ואם אסור. תעשו סל הרתעה, שהסל הזה יצא למשפחה של המחבל יום יומיים אחרי הפיגוע, ולא כבר שנתיים ממסמסים אותנו פה על כל מיני פלפולים. בואו תראו איזה עורכי דין יש להם, רצים יום אחרי הפיגוע לייצג אותם. פשוט בושה. אתם לא מבינים את זה. יש לנו מזל שהחבר'ה, אם תרצו, עוזרים לנו. עורך דין הדורם עוזר לנו. הכל בהתנדבות. אין לנו תקציבים. להם יש תקציבים של מיליוני דולרים שמקבלים האיחוד האירופי. זה פשוט בושה שאנחנו, אני מרגיש כמעט לבד בחזית. ואני מבקש. אבל הם אומרים שהם לא קשורים בכלל. מי לא קשורים? ככה הם אומרים, שלא קשורים. מי? האימא והבן לא קשורים? מי לא קשור? הם קשורים ועוד איך קשורים. הם תומכים, הם חילקו סוכריות אחרי הפיגוע. הם היללו אותו, הקימו סוללה, סוכת אבלים. הם חוגגים את זה, הם מקבלים כסף. ראינו עכשיו את הפיגוע עכשיו עם ארי פולד. יום למחרת קיבלו 12,000 שקל למשפחה שלו. אלוהי, השם יודע, פה רצח 4 קצינים, 4 חיילים. אתם אפילו לא מבינים איזה קצינים הוא הרג. אם זה הבת שלי שהייתה מהנדסת חומרים, היחידה שסיימה בהצטיינות יתרה. אתם לא מבינים איזה, הם באים רוצחים, איזה עם של רוצחים הם, לא כולם, אבל הרבה מהם ששורפים שדות, אין להם ערך למדינה, שורפים פה, זה פשוט מטורף. והם קשורים ועוד איך קשורים, הם גודלים בחממה כזאת. הרי אצלי בבית, למה לא גודל אצלי בבית מחבל? למה אצלך בבית לא גודל מחבל, אצל אף אחד מאיתנו? למה אצלהם? זה פשוט, פשוט הם מגדלים אותם באווירה כזאת, שלהרוג יהודים זה בסדר, לא השתנה כלום ב-80 שנה האחרונות. אם תקראו חדשות מלפני 80 שנה אתם תראו את זה, לא השתנה, הם רצחו, הם שרפו שדות, הם שרפו יהודים, לא השתנה כלום. ואז לא היה מדינה, היום יש מדינה, יש לי צבא, יש לי שוטרים, אני רואה חיילים, אני מתגאה בהם. איפה המדינה? תעשו חוקים, תעצרו את הדברים האלה, הרתעה. אתה שומע פה פלפולים, מותר להם להציג חומר חסוי שהשב"כ רוצה, לא מותר להם חומר, מה זה לא מותר? שהשופט יגיד אני רוצה לראות את החומר הזה. אם יש שם מידע שהמשפחה, הם לא מוכנים שיציגו את זה, הסנגורים שלהם לא מוכנים שהם יציגו את החומר הזה. איזה מין דבר, אם יש שם חומר שיש שם הוכחות שהם יודעים, אז בבקשה, תציגו מה זה. הם לא רוצים הסנגורים, שהשופט יבקש להציג את זה. פשוט בושה מה שהולך פה. אני לא מדבר על זה שהוא אומר שהשב"כ, הם העורך דין שלו בזה, אומר השב"כ, אני לא סומך עליהם, יש להם עמדה מסוימת, אני לא סומך על השב"כ שלנו. על מי אתה סומך? על ממשלת גרמניה שמשלמת לך את המשכורת? על האום? על הרשות הפלסטינית? הרי גם תורמת כסף למוקד להגנת הפרט.